ערב טוב לכם, שלום רב. יום שני לפריימריז בליכוד. בעקבות הכשלים הטכניים אמש, הקלפיות בסניפי הצפון נפתחו הבוקר מחדש. הקרב על המקום המשוריין לנציג הגליל והעמקים נמשך. זו היממה השנייה. יאיר קראוס, כתבנו, מדווח מהשטח. זאת החלטה פוליטית, זה לא קשור לאחוזי הצבעה, זה לא נכון. את הבוקר הזה פתח דודי הרמלין, המתמודד לרשימת הליכוד במחוז הגליל, בתחושה שעשו לו מחטף מתחת לידיים. אתמול ראו שיש תחרות מאוד מאוד צמודה בין איש מאוד חביב בעיניי, רוני כהן, לביני, ולמעשה נראה שכשעושים מצב שאין קלפי בצפת, מישהו אולי מנסה לעזור לו באיזושהי קומבינה. בכל הצפון למעט העיר שלו, פתחו את הקלפיות היום מחדש, כדי לאפשר ל-123 אלף המתפקדים לממש את זכותם. כל הערים שמו קלפי ובצפת לא. סניף הליכוד בקריית 8-3 בצהריים, כאן האווירה עוד מנומנמת, ורוני כהן, ראש מועצת יבניאל והמועמד המוביל, כך נראה, מגיע לבדוק שפעיליו עומדים מוכנים לקראת הבוחרים. עוד פעם, כמה קולות, כמה? 90 קולות, יוצא מן הכלל, יופי. פנית שוש, זה מתח, אנחנו נעבור את זה. אני מקווה שאני אזכה היום. ואחרי שנזכה, צריך להילחם על המנדטים שלנו. ראש בראש מול דודי ושאר המתמודדים, הוא נלחם על המקום ה-39, אבל בדרך הוא צריך לעבור על המשוכה שדודי מציב מולו. לא ייתכן שמנגנון הליכוד יתערב לטובת בן אדם שהגיע אלינו מקדימה כדי לנסות להמליך אותו להיות חבר כנסת, כאשר עומד מולו אדם שאת 20 שנותיו מגיל 13 ועד היום השקיע למען תנועת הליכוד. בדיחה, בדיחה טובה, לא יותר מזה. כי זה באמת לא רציני. ביבי, יש לי איזו היכרות אישית איתו. בסך הכל אני חושב שהיה לו בדיוק כמוני אופציה להביא אנשים, כמו שאני משנע אנשים מיבניאל, מכפר קמה לאזורים אחרים. הוא יכול לשנע מצפת לחצות. גילה גמליאל 118. ואפילו מקבלים סוכריה. סוכריה זאת גילה. רשימת הליכוד לכנסת ה-19 תפורסם הערב ב-10. תביא לי תעודת זהות, תבוא להצביע. מחר נחזור לעסוק בעניינים הרגילים של סדר היום. אבל אין ספק שפרסת הבלגן בפריימריז הזה עוד תיזכר תקופה ארוכה. מה שקרה אתמול זה ביזיון שלא ניתן לשכוח אותו, וזה ביזיון שהרבה מאוד של מועמדים שהוציאו המון כספים, וברגע שאנשים ברחו, גם מה שלא נעשה, הרבה מאוד מהאנשים שברחו אתמול לא יחזרו היום, ואני רואה את זה עכשיו בסיור בצפון. כן, יאיר קראוס כתבנו חוזר אלינו מהסניפים, שלום יאיר. ערב טוב נטלי. עדיין מצביעים. כן, עדיין מצביעים עד השעה 9 בערב, והקלפיות פתוחות. כמו שאנחנו יודעים, מדובר על סקד נוסף, סיבוב נוסף להליך הבחירות הדמוקרטי הזה ברשימת הליכוד. כן, סיבוב נוסף בתוך הפריימריז, נבהיר כי זה גם מונח פוליטי. אני מבינה שיש התרעמות גדולה מאוד על הסניפים שבחרו לפתוח באמת את הקלפיות מחדש. כן, אנחנו למעשה לא הצלחנו באמת להבין מה הקריטריונים שגורמים להנהלת המפלגה להחליט אילו יישובים כן יזכו לסשן נוסף בבחירות היום לרשימה כאמור, ואילו יישובים לא יזכו. אנחנו דיברנו בכתבה על היישוב צפת לדוגמה, אבל בוא ניקח גם את הפולה, יישוב הרבה יותר גדול מצפת. אתמול 400 מצביעים בלבד הצביעו, 800 לא הצביעו, אבל שמה לא פתחו סניף. בנצרת עילית דוגמה, שהיה אתמול בחירות ללא כל הפסקה, ללא כל הפוגה, הצליחו לקיים בחירות, כן עושים סיבוב נוסף, לא ברור למה. אני יכול רק להגיד לך שדוגמה באפול, אני יודע שאומרים שלא יכלו לחגוג אחרי שאתמול חגגו את הבחירות, היום חוגגים באותו אולם אירועים חתונה, ולכן לא יכולים לשלב שמחה בשמחה. כן, אבל זו שאלה גדולה, האם רק חיציו של קופידון גורמים לנו, בגלל החתונה גורמים לנו לא לאפשר את האולם הזה שוב לבחירות, או שיש פה יד מכוונת פוליטית? כלומר, ייתכן מאוד שבעיר מסוימת יש יותר תמיכה למועמד מסוים, וזה יתבטא בתוצאות. אז זו הטענה. הטענה היא שרשימת הליכוד, שאנשים הראשים בליכוד מתערבים בפועל במה שקורה בתוך הרשימות. את יודעת, אנחנו מכירים את רשימות החיסול למיניהם, אנחנו מכירים מה קורה במחוז דן עם שלמה מעוז, איך שבנימין נתניהו מנסה לדחוף אותו בכל הכוח. כן. וזה כנראה החשש, אני לא רוצה להצביע על חשש, על דבר עובדתי ומוכח. אבל כן, אנחנו שומעים גם את דודי הרמלין, שיש לו סיכויים לא רעים, הוא אחד מהשלישייה הפיבוריטים בליכוד בצפון, שהוא אומר את זה במפורש. מדובר כאן על התערבות מחו מובנת וידועה וברורה של מפלגת נתניהו למעלה בתל אביב. והמועמדים כמובן מצאו פתרונות לדברים האלה, והסיעו היום הלוך ושוב את הבוחרים שלהם לקלפיות הפתוחות. נכון, אתמול אנחנו ראינו את הכותרות על אתמול האירועים של אתמול, של חיים כץ, יושב ראש ועד התעשייה העברית, לוקח את כולם הפעם, לא באוטובוסים המפורסמים שאנחנו מכירים, אלא ברכבים. אז גם כאן הם אומרים, אם לא נביא אותם. מי המסיע המוביל? מי הולך להיבחר? בעצם כולם מסיעים מובילים. מתוך חמישה שמתמודדים, אני חושב שאפשר לומר על שלושה פייבוריטים.
פוליטיים. אני לא אוכל את הכובע מחר בבוקר או הערב ב-10 בלילה, אבל כרגע רוני כהן הוא המוביל ביותר, הוא שוקי אוחנה ודודי הרמלין. אחד מהשלושה כנראה בטוח יהיה, הערב נדע ב-10. ותוצאות כאמור בהמשך הערב, אנחנו כמובן נביא את השמות והסיכומים גם מחר. יאיר, תודה רבה על הדברים. תודה.